שלום וברוכים הבאים לסרטון ההדרכה של אפליקציית בודיגארד. בדקות הקרובות אני אסביר לכם כיצד להוריד ולתפעל בקלות את האפליקציה. אנו מקווים שכל אחת ואחד מכם ייהנה מתחושה מרבית של ביטחון בעזרת האפליקציה שאותה ניתן להוריד בחינם. איך זה עובד? תחילה נוריד את האפליקציה מהאפ סטור או לחילופין מהגוגל פליי. לאחר שהורדנו את האפליקציה, אנחנו ניכנס ונעשה הרשמה ראשונית. בהרשמה הראשונית אנחנו נזין כתובת מייל פעיל, לאחר מכן סיסמה, רצוי קצרה. נאשר אותה. ניתן את השם שלנו ואת מספר הטלפון אליו הורדנו את האפליקציה. לאחר שאנחנו רשומים במערכת והמערכת במצב פעיל, זה מצבה. עכשיו אנחנו נזין ב-MyGuard, בשומרי הראש שלי, כתובת מייל של שומר הראש שלי, של יקירנו שאנחנו רוצים שישמור עלינו. שומר הראש שלנו חייב להיות רשום במערכת. לאחר שנזין את כתובת המייל שלו ונעשה Save, הוא יקבל הודעה ויאשר אותנו. ניתן להוסיף עד 5 שומרי ראש. ברגע ששומר הראש יאשר אותנו, אנחנו נראה אצלנו ב-MyGuard שהוא מופיע בירוק, וב-iCover אצלו שהוא גם כן מופיע בירוק. ככה אנחנו יודעים שהוא נמצא במצב שהוא שומר עלינו. עכשיו המערכת מוכנה לפעולה. בשלב זה, בכל צרה שהיא, נוכל ללחוץ על לחצן המצוקה לחיצה ארוכה. האפליקציה תזעיק ותעלה אצל שומר הראש שלי. תשלח מפה עם מיקום מדויק ונתונים. ככה נוכל לדעת ולעזור לאותו בן אדם בעת צרה. לביטול המערכת נקיש את הסיסמה שהזנו. וכך בכל עת ובכל צרה שתהיה לאחד מיקירינו, אנחנו נוכל לדעת ולהגן עליהם בזמן אמת. זהו השלב הראשון של האפליקציה. כיצד מפעילים את שומר הלילה? האפליקציה מאפשרת לכם להשתמש בסמארטפון שלכם גם כמצלמת אבטחה. כיצד עושים זאת? כאשר האפליקציה במצב זה, ניתן להזעיק את שומרי הראש שלכם גם באופן נוסף. אמרנו כבר כי לחיצה ארוכה על הנקודה האדומה תזעיק את שומרי הראש ותציין על גבי מפה את המקום המדויק שלך או שלך. אם תבצעו לחיצה קצרה על הנקודה האדומה, תוכלו להציב את הסמארטפון כאשר העינית החיצונית של המצלמה מכוונת לעבר מקום כלשהו, חלון או דלת, שממנו עלול להגיח פורץ או אדם לא רצוי שמנסה לפגוע בכם. כאשר העינית החיצונית של המצלמה מכוונת אל אותו מקום, ברגע שתתרחש שם תזוזה, יבוצע צילום והתמונה תישלח מיידית אל כתובת המייל שלכם. צילום זה יוכל לשמש אתכם ואת אנשי המשטרה אם תחפשו אחר אותו אדם. לאחר הצילום הזה, יש לכם מספר שניות על מנת להקליד את סיסמתכם ולמנוע האזעקה. אם תופעל האזעקה, עליכם להקיש את סיסמתכם. שימו לב כעת לפעולה חיונית שעליכם לבצע בשלב הכנת שומר הלילה. גשו אל העמוד הראשי של אפליקציית בודיגארד, לחצו על General Settings. בשורה הראשונה, תוכלו לבחור כמה זמן יעבור מהרגע שביצעתם לחיצה קצרה על הנקודה האדומה, ועד לשנייה שבה יתחיל הסמארטפון לפעול כמצלמת אבטחה המגיבה לכל תזוזה. מומלץ לקבוע זאת על 30 שניות. בשורה השנייה בעמוד זה, תקבעו כמה שניות יש לכם לביצוע ביטול הפעולה, במקרה שהמצלמה קלטה תזוזה שאיננה של אדם זר, נניח שאתם בעצמכם שכחתם אודות שומר הלילה ועברתם מולו בטעות. מומלץ להשאיר לכם 10 שניות כדי לבטל את האזעקה באמצעות הקלדת הסיסמה.